בסוף יום עבודה אין כמו להיכנס לבית שמשרת אותך ומחבק אותך, ואתה מרגיש בו נעים וחם וכיף ויפה. מה בן אדם צריך חוץ מזה? היי, שלום, אני נני בלכנר, וזו מלי אסייג, השותפה שלי. אנחנו בעלות משרד בשם בתים, לאדריכלות ועיצוב פנים. העסק שלנו נולד לפני משהו כמו 7 שנים. מלי הייתה אדריכלית הרבה מאוד שנים, עבדה בכל מיני מקומות, ואני עבדתי בכל מיני תחומים אחרים. החלטנו שאנחנו הולכות על זה ופותחות משרד, שהייחוד שלו גם מעצבת וגם אדריכלית, שניגשות ביחד לעצב בתים, כל אחת עם הרעיונות שלה. ואנחנו באמת באמת נוגעות במגוון רחב של צבעים וחומרים וסגנונות. אין לנו סגנון אחד. יש לנו סגנון שהוא למשל בית שהוא כפרי, שאנשים שרוצים ככה משהו יותר חם, קצת בריקים, קצת עץ. יש לנו את הסגנונות המודרניים יותר, שזה הקווים החדשים יותר. כמו שאתם יכולים לראות כאן, את הגוונים של המטבח פה, זה למשל מטבח עם גוון סערה, שזה מאוד מאוד אופנתי היום. ואנחנו גם מעצבות דירות קבלן, אנחנו עושות רק עיצובי פנים, אנחנו עושות רק חדרים ספציפיים בבתים, אנחנו מעצבות עסקים, מסעדות, מפעלים, ולמעשה נוגעות בכל כל כל, כל קצוות העיצוב שקיימים. הרבה אנשים מגיעים לחנויות, מאוד קשה להם לבחור, אם זה מבחינת קרמיקות ומבחינת צבעים ותאורה. ואנחנו באמת רוצות לכוון את האנשים ולעזור להם כמה שיותר בהתאם לטעם שלהם. זאת אומרת, אנחנו עושות את זה באמצעות הדמיה. אנחנו ככה יכולות לעשות כמה חלופות של הדמיות. שהדמיה הזאת כבר כוללת בתוכה את המטבח, את הריהוט, חשמל, כל מה שיהיה בבית למעשה, אפילו אקססוריז עומדים בהדמיה. לכל מי שמתחדש בבית, אתם מוזמנים לפנות אלינו בפייסבוק, באינסטגרם, בכל שיטות המדיות השונות. אנחנו נשמח לפגש, לעזור ולבנות את בית חלומותכם. פנטסטיק.